שלא תגידי שלא אמרתי לך. אם את רוצה לשנות את העולם, תעשי את זה בזמן שאת הרווקה, כי כשתהיי בזוגיות, אני בספק אם תערוץ בטלוויזיה תוכלי לשנות. גם כן הכדורגל הזה. אם גבר פותח לך את הדלת של האוטו, זה אומר שאחת מכן חדשה. או את או הדלת. לרוב זה הדלת. נשים? נשים עושות גבות, עושות טיפולי פנים, עושות לק, גבות, אמרתי גבות, שעבר, ריסים. וגברים? אחלה תחת יש לזאת. אחותי לואנה, רק בת 28, וכבר הציל לחיי אדם של יותר מ-50 אנשים. וכל זה, בגלל שהיא לא התקבלה ללימודי רפואה. כל פעם שהוא מעצבן אותי, אני מכינה לו קפה. למה אתם שואלים? כי לירוק לו בפרצוף זה שקוף מדי. אני לא מבינה על מה אנשים כל כך שמחים. סבבה, מורידים את ההנחיות, אין יותר מסכות, עניינים. האמת שלי היה טוב לשמור 2 מטר מהאנשים. וככה אני לא אוהבת אותם.